היי, מה המצב? הכל טוב? התגעגעתם? את האמת אבל. כשגרים בבניין משותף, לפעמים יש אינטראקציה עם השכנים. גישה ליד הפח. תפתח. לא, תפתח אתה. לא, אתה, תפתח אתה. אז תפתח, כן, אני? כן. שתיקה מביכה במעלית שבת. או סתם כששכנים דופקים בדלת ומבקשים סוכר או חבילת טישו. שלום, אפשר סוכר או חבילת טישו? בקיצור מעניין, אבל לפעמים יש מצבים מסוימים שגורמים לקצת אי נעימות עם השכנים. כן, גם זה קורה לפעמים. מה לעשות? תגידו לי אתם, למה אני צריך להרים את הלכלוך של השכן מלמעלה, אה? נו באמת. וואי, מה נסגר? איזה דיוק, על הניסיון הראשון. חשבתי שהם יבינו את המסר ולא יזרקו לנו יותר דברים למרפסת. אבל הם המשיכו לעשות את זה. אז גם אני המשכתי. וואי, יש כסח בוואטסאפ של הבניין. מה קורה שם? ממה שאני מבין, משפחת גולדמן זורקת זבל באופן קבוע למרפסת של משפחת לוי, משפחת לוי חמים עליהם, ומשפחת גולדמן מתעצבנים שמתעצבנו עליהם, קיצר בלגן. נו, לפחות לא רק אנחנו סובלים משכנים שזורקים זבל. מה? מה זאת אומרת? גם אלינו זורקים? ברור, זרקו אתמול, זרקו שלשום, זרקו שבוע שעבר. וואי, איזה קטע? טוב, פעם הבאה שאתה רואה שזרקו אלינו, תקרא לי. סבבה? סבבה. אבא בוא! מה? עמית! מה עשית עכשיו? זרקתי להם בחזרה את הפחית. עמית, זה מה שהתכוונת כשאמרת שזורקים לנו דברים למרפסת? התכוונת לפחיות ובקבוקים? כן. וואי, אני לא מאמין. מה קרה? זה לא השכנים זרקו, אני שתיתי את הפחיות האלה, פשוט לא רציתי לזרוק אותם לפח, כי צריך למחזר אותן, אז בינתיים שמתי אותם במרפסת עד שהצטברו כמות של פחיות, ואז לקח את כולם ביחד למחזור. טוב, סליחה. רגע, עכשיו אני קולט. לוי הם קומה מעלינו. אז הם כועסים על גולדמן שזורקים להם פחיות למרפסת, אבל זה לא גולדמן. אז מי זה? מי זה? זה אתה. פשוט לוי לא חושדים בנו לרגע, כי למה שנזרוק פחיות מלמטה למעלה? אז הם בטוחים שזה גולדמן, הם כועסים עליהם באשמתנו. וואי, איזה בלגן. מה נעשה? מה נעשה? חייבים לתקן את המצב. עמית, אתה עשית את כל הבלגן, אז תיקח אחריות בבקשה. תעלה עכשיו ללוי ותסביר להם בדיוק מה קרה, תספר להם את האמת. טוב. מר לוי, בדיוק רציתי לדבר איתך. מה העניין? פשוט רציתי לעדכן אתכם שזאת הייתה אי הבנה. זה לא גולדמן שזרקו לכם את הדברים למרפסת. בטוח? איזה עוד אפשרויות יש? הם היחידים מעלינו. בוודאות זה לא הם. הבנתי. מה הבנת? הבנתי מי זרק. אבל זאת הייתה אי הבנה, אני מבטיח. וואלה, כי לי זה לא מרגיש אי הבנה. באמת, לא הייתה פה שום כוונה רעה. מה שום כוונה רעה? זה חוסר התחשבות. מה זה אם לא כוונה רעה? זה פשוט... ואני לא מבין למה אתה מגן עליהם כל הזמן. מה? על מי? מה? הטכנאים של הדודי שמש עבדו כל השבוע על הגג העליון, לא הפסיקו לזרוק לי פחיות למרפסת. לא. ותפסיק לא. כבר להגן עליהם. אבל לא. אל תדאג, אנחנו הולכים לדבר עם הוועד, הם ידברו עם החברה, יש לי איזה בן דוד עורך דין, אנחנו נטפל בהם. טוב שאמרת לי, כל הכבוד. באמת שניסיתי לספר לו את האמת, אבל לא הצלחתי. כבר בהתחלה הייתי צריך להגיד לו מה בדיוק קרה. בכל מקרה, קבלו כלל מאוד מאוד חשוב. לפני שעושים דברים קיצוניים, כדאי ללמד זכות. אם הייתי מלמד זכות על משפחת לוי, שלא הם אלה שזרקו את הפחיות, ואם משפחת לוי היו מלמדים זכות על משפחת גולדמן, כל הבלגן הזה לא היה קורה. קיצר הבנתם, ללמד זכות. אפשר לסמוך עליכם, נכון? ליעד, מה אתה עושה? ראיתי תמיד עושה את זה כל הזמן, חשבתי שזה מה שצריך לעשות. יפה. אז אולי זה באמת לא הטכנאים.